בכל מקרה, אז מה שאני החלטתי זה, אני הולך לקרוא את הנאום שלה, המלא, שזה מה שבעיקר לא שודר. למה? רגע, מה זאת אומרת יש בעיות? איזה בעיות יש? אוקיי. תספרו לי איזה בעיות יש, כי לא עוזר לי שאתם אומרים שיש בעיות. לגים? אוקיי. שנייה, יש לי רעיון. בוא נעשה איזה משהו כאן. 5 hours. לא יודע. אוקיי. טוב. אז הנה הנאום שלי, וזה איך שאני אעשה אותו. אתם יודעים מה? אני אעבור לספליט סקרין, כי אני אנסה לעשות את זה קצת מעליב יותר מהרגיל. מוכנים? אני מכין את האגרופים שלי. מכין את האגרופים. רגע שנייה, אני רוצה לראות אם אני יכול פליפ לצד הזה. כן, אוקיי, סבבה, זה טוב יותר. אוקיי. המסר שלי הוא שאנחנו צופים בכם, מנהיגי העולם. לא הייתי צריכה להיות כאן. עליי לחזור לבית הספר, בצד השני של האוקיינוס. האמת שכן, היא באמת צריכה לחזור לבית ספר. היא לא יודעת על מה היא מדברת, אולי בבית ספר. היא בספר כמה שנים, זאת אומרת, היא עושה רק את זה, מה שאני מבין. כן, כאילו, ובגלל זה גם היא מדברת שטויות, כנראה שזה קשור. לא, אז זה הבעיה, כן, זה הבעיה שלי, כן, שהיא לא יודעת מה היא מדברת. אז היא בעצם ספוקספרסון, כן, היא דוברת, שאמורה לעורר תשומת לב, אמורה לעורר מודעות. בסדר, אוקיי. אני חושב שאנחנו די מודעים לעניין, זה לא איזה משהו שאנחנו לא יודעים עליו, ולכן זה קצת... ולכן כמעט לא... אני ראיתי את זה בגלל שזה היה בכל מיני סרטונים של אנשים שאני מנוי אליהם, אבל אני ממש ניסיתי לא... כי זה בעיניי בכל סופו של דבר גימי, כי לי היא לא תורמת שום דבר מבחינת הדיון. תשמע, לא, יש הרבה אנשים שלהם זה כן תורם. יש הרבה מאוד אנשים שחושבים שהתחממות גלובלית זה משהו תיאורטי שיקרה עוד 100 שנה, והם לא... כן, ומה שהיא אומרת זה מאוד grounded. כן, אבל למה היא תשכנע אותם? היא בסך הכל... מכל היצורים שיכולים לשכנע מישהו במשהו כזה, מכל האנשים שעלולים לשכנע אותך לוותר על הטוס, סתם למשל, כן? זה זאתי ש... How dare you! כאילו... קודם כל, אתה משתמש פה ברטוריקה, כאילו, במקום להתייחס לדברים שהיא אמרה. לא, אל תדאג, ממי. אני אתייחס תכף, אני הולך להתייחס להכל, לעומק, ולכו תדעו, אולי מישהו יעביר לה את המסר באנגלית, ואשכרה היא תדע מה המדע אומר בזה. משהו שהיא לא קראה בווקס. השאלה שלי, מי אמור להעביר מידע מדעי להמונים? האחריות של מי זה? כי יש אנשים שזה העבודה שלהם. שבוע שעבר היה כאן ארז גרטי. זה העבודה שלו. לא מזמן, לפני חודשיים, היה כאן יום איראן. זה העבודה שלו. יש אנשים שזה המקצוע שלהם, הם trained scientists, ויש יוטיוברים גם שעושים את זה. אוקיי, כן. שיש להם רקע. מדברים על אנשים שבוחרים לעבוד בזה. שנייה, רגע. כל עוד יש רקע מסוים, הבנה של ניואנסים וכאלה, ולא לקרוא כותרת בעיתון ואז לדקלם אותה, תוך כדי שאתה עושה פרצופים מטופשים, וכאילו, איך שאני מתאר אותה, זה ההגדרה שלי לגרטה. היא האהד תמימי, של הירוקים. כאילו, לפלסטינים יש את עהד תמימי. מה אתה עושה? אתה מחפש איזושהי ילדונת כזו, שנראית קצת יותר, כאילו, משהו שאתה יכול to sympathize with. אגב, אני לא רוצה לעשות את ההקבלות האלה, אבל נגיד, הנאצים ממש אהבו את זה. כאילו, הנאצים, כל מה שהם פרסמו זה תמונות של ילדות אריות.
כאילו, שתי צמות, משהו נורא תמים, משהו נורא טהור, והנה הדעות. וזה פרופוגנדה 101 כזה. עכשיו, יש כל מיני סיפורים שהם לא מוכחים, אבל הם שם, והעדויות הן אמנם נסיבתיות, אבל קשה להסתיר אותם. מי שלא יודע שיחפש מי מממן את גרטה, זה שהיא טוענת שההורים שלה... רגע, זה לגיטימי שיממנו אותה. בסדר, לא, יש, אבל אז יש, אתה יודע, משהו שדיברתי עם ארז גרטי שבוע שעבר לגבי פרסומים מדעיים, שאנשים לא רושמים, שלפעמים אנשים לא רושמים מה ניגוד אינטרסים. עכשיו, אני רק יוסיף, כאילו, מעל זה, שיש את הקטע הזה שהם אומרים, כן, ההורים שלה בכלל לא היו מעורבים, היא שכנעה את ההורים שלה. כשאני רואה, כן, את גרטה, אמא שלה ואבא שלה, שאמא שלה מתוארת אגב כפושי ודי רודפת פרסום, שאיכשהו במקרה פרסמה את הממואז שלה ברגע שגרטה התפרסמה. כשאני רואה את שלושתם הולכים עם חולצות של אנטיפה, אוקיי, בסדר, אולי הם קצת מעוררים, טיפה, בסדר, בוא נעזוב את הומינם. זה לא הומינם, זה פשוט להגיד שיש כאן משהו מעבר, כן? זה כמו שאם אני אבוא ואני אגיד לך, תשמע, הבחור הזה, רגע שנייה, אני אגיד לך, תראה, יש את הבחור הזה, ויש לו טיעונים, הוא אומר שאין בכלל שינוי אקלים, אין כלום. אגב, אם אתם רוצים לדעת, מי שמדבר על מדע אומר שינוי אקלים. מי שמדבר לא מדע אומר התחממות גלובלית. זה ההבדל איך אתם יודעים אם הבן אדם הולך לדבר על מדע או לא. נכון, אבל לא משנה. זה ממש לא נכון, אני לא יודע. בסדר, חמוד, סבבה, בסדר. זה לא נכון. הייתי just חמוד מי. כן. אוקיי. תקשיב, אני רואה את גרטה, ואני רואה ילדה שהפריע לה משהו, והיא יכולה לעשות משהו בקשר לזה. ואולי אני לא מסכים עם כל דבר שאומרת. ברור שהפריע לה. אני אולי לא מסכים עם כל דבר שהיא אומרת, אבל זה עדיף על פני אנשים שמפריע להם משהו, והם יושבים בבית ולא עושים כלום, ואוכלים את עצמם. do me a fucking favor. לא עושים כלום. הילדה הזו א' צריכה להיות בבית ספר, ב' היא צריכה טיפול, כאילו, וזה שהיא emotionally unstable, כן? יש לה בעיות אמיתיות, יש לה בעיות נפשיות אמיתיות, לא דברים שזה. א' זה ברור. האספרגר הזה, יש לה סובלת מ-OCD, סבלה מהפרעות אכילה, סובלת מדיכאון, והכי גרוע... דיכאון? בן אדם שסובל מדיכאון לא חוצה את כדור הארץ בספינה. תלך עכשיו, תפתח את הוויקיפדיה שלה, אתה תראה. באמת, לך עכשיו, תקרא את הוויקיפדיה, תראה את ההיסטוריה של הבריאות הנפשית שלה. הילדה לא בריאה. היא סבלה מדיכאון, ואז מה שעזר לה לצאת ממנו זה לעשות אקטיביזם. אוקיי. יאללה. כולכם באים אלינו הצעירים. בסדר, אבל עושה אקטיביזם. רגע, שנייה, בוא נקרא אותה. רגע, אני יכול רק להגיד עוד דבר אחד? לא, טוב, נו, בסדר. אני חושב שיש הבדל מאוד גדול בין התפקיד של מדען לבין התפקיד של אקטיביסט. זאת אומרת, למדען אמור להיות איזושהי אחריות לגבי השפה של מדענים היא מאוד ספציפית, היא אומרת כזה, אנחנו יכולים לראות שזה יוביל או סביר להניח ש-XY עלול לקרות, כאילו השפה של מדענים היא מאוד כזה, כזה אססנית, אבל התפקיד של האקטיביסט... באמת? מעניין למה. רגע, אבל התפקיד של האקטיביסט הוא לא להעביר לנו מדע, הוא ליצור שינוי, ואני לא חושב שאנחנו יכולים לבוא ולבקש מהאקטיביסטית בת 16, תגידי לנו את המדע ותגידי לנו כל המדע מדויק. אז שנייה. גרטה ספציפית, הנאום הזה שאתה ראית, אתה מפספס את ההתחלה שלו, שבו היא אמרה שהיא לא הולכת להציג נתונים בדיון הזה, היא הולכת להציג את הדוח אקלים של הוועדה של האום של 2018. שהיא לא הציגה אותו. שזה הכי טוב.
היא הגישה אותו לחברי הוועדה שהיו שם. זה מה שנקרא להציג, אוקיי? היא באה לשם כדי לעורר מודעות לדוח הזה. בסדר, אז אני לא יודע, אם זה באמת מה שעורר, אני לא יודע איך זה מעורר מודעות, הדבר היחיד שזה עורר זה גיחוך. לא סיימתי את המשפט, היא אמרה שמה שהיא רוצה זה שאנשים יקשיבו למדע, זה מה שהיה חשוב לה, לכן היא הציגה להם את הדוח, היא אמרה להם תקראו את הדוח. אחר כך היא עשתה את הנאום שלה, כי התפקיד שלה הוא גם להזיז אנשים בבית. סבבה. אני לא שמעתי אותה אומרת את זה, מה שאני שמעתי, וזה מהסרטון המלא של הדיון הזה, זה, יש שם פאנל כזה, ואז המנחה שואלת אותה, איזה מסר יש לך להעביר למנהיגי העולם? וזה המסר שלה. ואם באמת הייתה נותן, אוקיי. אני יכול לשלוח לך... אני פשוט, תראו, אני כבר אומר לכם, מי שמחפש משהו שקשור איכשהו, אפילו לזה של 2018, יש שם הפניות לזה, אבל זה כל כך מצחיק ש... טוב, אני מוכן לעשות את זה, יאללה, בואו. כולכם באים אלינו הצעירים עם תקווה. How dare you! גנבתם את חלומותיי ואת ילדותי במילים הריקות שלכם. היה קצת קטסטרופזי, אוקיי, סבבה, כן, הבחורה ללא ספק בריאה בנפשה. ובכל זאת, אני אחת מברות המזל, כן, no fucking, וואו, וואלה. אנשים סובלים, אנשים גוססים, מערכות אקולוגיות שלמות גוססות, קורסות. אוקיי, לא. אנחנו בתחילת הכחדה המונית. אנחנו בתחילת כחידה המונית כבר... מערכות אקולוגיות שלמות לא קורסות? אתה הרגע אמרת את זה? כן, כי מערכות אקולוגיות שלמות משתנות, ואנחנו נדבר עוד מעט על מה קורה, איך זה קורה, ואגב, ואנחנו גם נדבר על מה הפתרונות. ולגבי מערכות אקולוגיות, אתה יודע מה התרומה של שינוי האקלים לכל הבעיות שיש לנו? יש בעיות במערכות אקולוגיות. מה התרומה באמת? מה לדעתך? תן איזה אחוז. ההתחממות הגלובלית זה רק הקצה של הבעיות שאנחנו מדברים עליהן. אנחנו מדברים על זה שיש הכחדה של מינים כמו... דבורים? אוקיי. האינטרנט בעצמו החליט לא לתת לך לסיים את המשפט. זה לא אני. האינטרנט הכחיד אותך. אנחנו מדברים על הכחדה של יצורים כמו דבורים, שבלעדיהם אין הפריה של צמחים. לא קשור לשינוי אקלים. לא קשור להתחממות גלובלית. אמרתי, שינוי אקלים זה רק הקצה של הבעיות. יש בעיה של זה שאין מחזור של מי תהום. ממי, יש לנו בעיה... כל מה שהילדונת הזו מדברת עליו, זה על CO2, וזה כל מה שהיא מדברת עליו, זה כל הנאום שלה. אנחנו מדברים על ההכחדה, שנייה, אני רק אגיד, שההשפעות שאנחנו רואים אקולוגיה, זאת אומרת, מהכחדות וכל האלה, 8%, זה הערכה היחסית גבוהה, זאת אומרת, זה לא הקונסרבטיבי כמובן שאומר, זה כלום. 8%. רוב הדברים שקורים, באמת איפה שאנחנו עושים דברים בעייתיים מאוד, זה בירור, שימוש באדמה באופן כללי, זיהום אוויר, אחד הדברים הכי גרועים אגב, פסטיסיידס. פסטיסיידס זה מה שמכחיד את הדבורים. זה עושה בלגן. אנחנו לא יודעים מה מכחיד את הדבורים. אף אחד לא יודע מה מכחיד את הדבורים. זה אחד הבעיות הכי גדולות, כי אחרת היינו פותרים את זה. סביר להניח שזה אחד ה-contributors. יכול להיות, אנחנו לא יודעים. באמת, אף אחד לא יודע. אם היו יודעים, זה היה טוב. בעיות מאוד חמורות שהם היו חלק מהדוח. כן, אבל הם לא קשורות למה שהיא מדברת. הנה, אנחנו נדבר, תראה. אוקיי. אז היא גנבה את החלומות, מערכות אקולוגיות, התחלה של הכחדה המונית. אנחנו בהתחלה של הכחדה המונית כבר בערך 300 שנה בתכלס. אנחנו בתחילת הכחדה המונית, מאז תחילת האנושות, תמיד יש מישהו שמאיים באפוקליפסה. ולכן צריך קצת לא, יש בעיה... ולכן יש לנו את הציניות הזאת כלפי כל מי שבא ומדבר איתנו ככה.
זה נכון. כי לכל אורך האנושות היו נבואות חורבן. זה נכון, אבל אם אתה מסתכל, שוב, אנחנו מדברים על אמפירית, 300 שנה האחרונות יש בעיה, והבעיה מואצת. עכשיו, מעניין, כן, שהיא לא משפיעה על כולם באופן שווה. ויש גם דברים שאנחנו לא יודעים בכלל, כאילו, אין לנו כל כך איך למדוד. אתם יודעים אגב מי המשפחה שסבלה מהכי הרבה הכחדה בפנים משפחתית? משפחת קנדי. האמפיביאנס, צפרדעים וכאלה, הם אלה שאכלו אותה הכי קשה. אבל הכחדה של מינים זה דבר שקורה שוב, לכל אחד זה דרך הטבע. השאלה היא... זה נכון, זה קורה מההתחלה, אבל בשנים האחרונות אנחנו יוצרים את זה, ואנחנו יוצרים את זה בצורה כזאת שדברים רעים קורים. דברים רעים קורים, זה דרך הטבע. מה שמדאיג פה זה שהסביבה שאנחנו חיים בה היא הסביבה שמתאימה לנו, ואם אנחנו משנים את הסביבה, אנחנו עלולים ליצור סביבה שלא תתאים לנו. זאת אומרת, מה זה דרך הטבע? לסלול כבישים בכל חור אפשרי, ככה שמי תהום לא מוחזרים בסביבה. כי הטבע יצר בני אדם שלמדו להשתמש בדרך הטבע, הם למדו להשתמש בכלים, וזה מה שהם עושים, הם עושים את זה מטבעם. עכשיו, שוב, אז הטרגדיה פה, הטרגדיה היא לא של הטבע, הטבע ישרוד. מי שעלול להיכחד זה בני האדם. הטרגדיה היא שלנו, אם אנחנו נשנה את הסביבה, בצורה כזאת שהיא תהפוך לסביבה שלא מתאימה לנו, אנחנו ניכחד, הטבע ימשיך וייצור יצורים חדשים, אבל אז לכן אנחנו צריכים, זאת אומרת, כשיש שינוי סביבתי, כמו שינוי אקלים, זה משהו שמסוכן לנו. אם כן, אני לא חושב שאנחנו יודעים למה זה יוביל, אבל מתקבל לדעת שלא כדאי לנו לקחת את הסיכונים האלה ולשנות את הסביבה שלנו, כי זאת הסביבה שלנו. זה הדבר שבתוכו אנחנו צמחנו. בוא נדבר על זה, כי אני מסכים ולא מסכים איתך בו זמנית, אבל תכף. אוקיי. גם אני מסכים ולא מסכים עם הרד בו זמנית. בוא נעשה ככה. אנשים גוססים, מערכות אקולוגיות שלמות קורסות, אנחנו בתחילה, וכל מה שאתם... זה הכי טוב. כאילו, ליתר ביטחון, בוא רק נכניס כדי להזכיר לכולנו שאנחנו נגד קפיטליזם. כל מה שאתם יכולים לדבר עליו זה כסף והגדות של צמיחה כלכלית נצחית. זה איפה הפתיע את זה? מה זה קשור? מה את רוצה, ממי? מה הבעיה? אגב, אני רק אגיד שזאת הבעיה שלי. כי הפתרון שמציעים אנשים כאלה, הוא נגיד קומוניזם או דברים כאלה, הפתרון הזה תמיד נראה לי כמשהו שיהרוג יותר אנשים מההתחממות הגלובלית. זאת אומרת, הם מציעים פתרון שהוא יותר גרוע מהבעיה שהם זה. תציעו לי פתרון שלא נראה לי יותר מסוכן ממה שאתם... למה אתה הולך לקומוניזם? כאילו, קומוניזם זה הצד ההפוך של הספקטרום. אני חושב לאן ללכת? שפותר מה עוד יש לי? איזון. יש לנו את האופציה של איזון. מה זה איזון? אוקיי, תראה. צמיחה כלכלית נצחית. להגיד את המילה דיאלקטיקה או שיהרגו אותי? לא, אסור להשתמש במילה דיאלקטיקה. ליד ערד זה טריגר, ויש לנו רק 2.5 שעות. כן. בקיצור, אני רק אגיד שכל הפתרונות, אני רק אגיד שנייה, בגלל שאני באמת מנסה לעשות את זה כמה שיותר מהר, אני אגיד ככה, כל הפתרונות שיש, שהם אשכרה פתרונות שאפשר ליישם, ונדבר על אלה שאי אפשר, כל הפתרונות שיש באים מאותם ארגונים, או כמעט כולם, באים מהארגונים האלה שהם או תלויים או בעצמם שואפים לצמיחה כלכלית נצחית. אגב, צמיחה כלכלית נצחית, אין שום בעיה עם זה. אם אתם רוצים, אני גם אסביר למה. אבל שוב, how dare you! איך אתם מעיזים? איך הילדה בת 16 הזו מעיזה?
לא, אני חושב מה שאתם לא מבינים פה זה שזה הבעיה. הבעיה היא שאנשים חושבים שאין סוף למשאבים, כשמשאבים זה דבר מוגבל. איזה פלסי. אני מת שעושים את הפלסי הזה. זה די, האמת שזה מעניין. זה מעניין איך אנשים, כן, אז ככה, הרעיון הזה שאנחנו הולכים, שבגלל שהמשאבים הם פינייט, אז אין לנו איך לגרום לצמיחה נצחית. אני רק אזכיר שכל הרעיון של תחרות זה בגלל שהמשאבים הם פינייט. זאת אומרת, זה לא למרות. שנייה, יותר מזה. כאשר, והנה מה שמדהים בקפיטליזם, מדהים אצל בני אנוש, אבל קפיטליזם הוא פשוט מראה מדהימה של היצר האנושי, בגלל זה עובד לעומת סוציאליזם. אז הולך להיגמר לנו איזשהו חומר מסוים, לא משנה, איזשהו מחצב, אוקיי. מה בן אדם הגיוני? כאילו, אוקיי, סוציאליסט, לא סוציאליסט. אנשים מהסוג הזה יגידו, טוב, אין מה לעשות, זהו, נגמר המחצב, בואו נחפש משהו אחר. הם אומרים, לא, אני הולך לשלוח חללית לפאקינג אסטרואיד, לחצוב את זה ולהביא את זה לכאן. או ללכת לירח. וזה היופי של קפיטליזם, וזה היופי של בני אנוש. כאשר אין לנו משהו מאחד, או שאנחנו נמצא לזה מקור נוסף, זה אותו דבר שקרה עם נפט. הולך להיגמר הנפט. פרקינג. או שאנחנו נמצא את זה במקום אחר, או שאנחנו נמצא חלופה. יותר מזה, מה שתמיד קורה זה ייעול. תמיד קורה. וזה העניין של צמיחה נצחית. צמיחה נצחית היא תוצאה של פינייט. אם יש אינפיניט, אין לך שום צמיחה כי אין תחרות, אין כלום. זאת אומרת, מה תעשה? אם יש infinite resources, אגב, זה השלב היחיד שבו סוציאליזם, ממש קומוניזם, כן? לא סתם סוציאליזם, מתחיל לעשות שכל, זה אם יש לך infinite resources, בגלל אוקיי, אף אחד לא צריך בתכלס לעשות פחות או יותר. אבל אני לא דיברתי על כלכלה, ג'וני. זה צמיחה כלכלית, אבל היא מדברת צמיחה, יש שם אפילו את המילה, כלכלית. לא. הבעיה היא כשאנשים יוצאים מנקודת הנחה שאין גבול למשאבים. נגיד במדינת ישראל, אוקיי? אנחנו מנקודת הנחה כזו. רגע, במדינת ישראל אנחנו מאחזרים 70% מהמים שאנחנו משתמשים בהם למי תהום. ככה מתוך מדינה שהיה לה בעיית מים חמורה, נהפכנו להיות מדינה שאין לה בעיית מים. נכון. בארצות הברית ששם חיים יותר בתודעה שדברים הם בלתי מוגבלים ואפשר פשוט להשתמש וזהו, לא מאחזרים מי תהום, מאחזרים אולי 10% מהמי תהום שהם משתמשים בהם, ותהיה להם בעיית מים עוד מעט. למה לא? אוקיי, למה אנחנו כן התחלנו למחזר מים, וכאן למשל, גם באנגליה, אתה לא ממחזר מים. כאילו, יש טיפול שופכין אגב, אבל הטיפול שופכין זה לא כדי להפוך את המים אחר כך לשים אותם בחקלאות, זה כדי לא לזהם את הטמז. כן, ואני משלם על זה אגב הון תועפות. הסיבה היחידה מים באנגליה לא עולים כסף, עולה כסף הטיפול. אתה מעדיף את ה-great stink. אז שנייה, אז למה בישראל היינו צריכים למצוא פתרונות, כן, desalination וכל, איך אומרים? שכחתי את המילה בעברית. כן, את כל הדברים האלה, כי לנו היה מחסור במים. ושוב, אתה לא פותר את הבעיה שאין לך, אתה פותר את הבעיה שיש לך. כאן באנגליה, לפחות לבינתיים, אלא אם כן יהיה droughts ודברים, שזה הגיוני שיקרה בגלל שינוי אקלים בסופו של דבר, אבל כל עוד אין בעיה. למה אני צריך לפתור a non-problem, כאשר יש כל כך הרבה דברים שהם כן problem. יש finite,
resources. כשאני רוצה לתקל בעיות, אני עושה triage, כן? כמו שאתה מגיע לבית חולים, ואנשים מסתכלים, אוקיי, הוא נסרט בראש, אוקיי, הוא קיבל 2 יריות בבטן. אני הולך לטפל בו, הוא שקיבל 2 יריות בבטן קודם, מה לעשות? זה כאילו common fucking sense. אני לא הולך לטפל בבעיית מים אם יש לי מלא מים. מי שהיה בארצות הברית, בייחוד אם אתם עולים צפונה, אתם לא מבינים בכלל כמה מים, זה לא היה, כשאתה רואה את זה פעם ראשונה, כאילו, פעם ראשונה בארצות הברית, בקונטיקט, ואתה רואה את האזורים של הנהרות, אתה הולך באפלאצ'י טרייל וזה, זה מטורף, אתה פשוט לא מצליח לתפוס כמה מים יש להם. אני כאן באנגליה. אבל כשאתה מדלל את המי תהום, זה לא שאלה של כמה מים יש לך, זה יוצר שרשרת של נזקים אקולוגיים. סבבה, ויפתרו אותם, וזה העניין. בסוף כמו שפותרים את הבעיה של הפלסטיק? מה הבעיה של הפלסטיק? אגב, איפה פתרו את הבעיה של הפלסטיק, ומה הבעיה של הפלסטיק? אני אגיד לך איפה פתרו את זה. פתרו את זה אם אני לא טועה, זה היה תאילנד, או אחד מהמקומות, יש בהם עדיין מלך. והיה שם אי, שהיה שם בעיה אמיתית של פלסטיק. זאת אומרת, היה נהר של פלסטיק, literally, לא figuratively, literally. נהר של פלסטיק. אין שם יותר בעיית פלסטיק. אתה לא פותר non-issue. אין מה לעשות, אתה יכול לצעוק על זה. אבל האישו קיים, אנחנו פשוט מוכרים אותו למדינות העולם שלישי. אוקיי, הנה איך שפותרים בעיות. כאן באנגליה, בגלל שהיה סרטון בפייסבוק של צו שהוציאו לו קש מהאף, זה עשה רעש, לא יודע מה קרה, החליטו להוציא מהחוק קשים. מה עשו במקום? הכניסו קשים מקרטון. אוקיי, אחלה. ממה הם עושים אותם? עצים. מצוין, זה פתרון מעניין. ממה עושים שקיות נייר? זה biodegradable, זה. בסופו של דבר, האם באמת פתרת את הבעיה? מה? זה פתר את הבעיה. מה? זה הקש שלי, הוא עשוי מזכוכית. כן, קודם כל קש זכוכית זה לא משהו שאתה נותן לילד. דבר שני, רוב הקשים זה לא מה שאתה משתמש בבית, אין לי מושג למה אתה משתמש בקש, אבל אוקיי. רוב הקשים זה מה שאתה מקבל כשאתה הולך למקדונלדס, אם אתה הולך חס וחלילה, ונותנים לך קש. זה בדרך כלל איפה שאנשים מקבלים קשים. יאללה, בוא נמשיך. כבר יותר מ-30 שנה המדע פרצופים. היה ברור כשמש. המדע לא היה ברור כשמש. המדע הוא מדע, הוא מתפתח, הוא קצת משתנה. אנחנו ידענו שזה יקרה, ידענו למה זה יקרה, לא ידענו איך, מתי, אנחנו עדיין לא יודעים, אבל יאללה, אוקיי. איך אתם מעיזים להמשיך להסיט את מבטנו? לא יודע, מי מסיט את מבטה, אוקיי? ולהגיע לכאן באומרכם שאתם עושים מספיק. אם הם היו עושים מספיק, אף אחד לא היה עושה מפגש באום. אבל אוקיי. כשהפוליטיקה והפתרונות הנדרשים עדיין לא נראים בשום מקום. לא נכון? אתם אומרים שאתם שומעים אותנו ושאתם מבינים את הדחיפות. אוקיי. אבל אם אתם באמת מבינים את הסיטואציה, כמו שאני מבינה אותה, כי אני גרטה, אני ילדה בת 16, יש לי אספרגר, אני קראתי דברים באוטיוב, באינטרנט, אני ראיתי סרטונים, אני יודעת. ההורים שלי, האנטיפה, הם אמרו לי גם. לא, בעצם, לא, אני אמרתי להם, סליחה. כן, אז אתם מבינים את הדחיפות ואת הסיטואציה וממשיכים לא לפעול, למרות שהם כן פועלים, זה הופך אותם לרשעים. evil. אבל לא משנה כמה אני עצובה, אני לא רוצה להאמין בזה. אוקיי. פוטין, לדעתי, די רשע. החבר'ה האלה מאיראן, המולות, הם די רשעים, אני לא יודע למה, אני די רוצה להאמין בזה. האמת, אם כבר, הם אשכרה, באמת לא אכפת להם משום התחממות, או שינוי, או fuck it. כאילו, האלה מאיראן, מבחינתם הם רואים את זה אוקיי, זה חלק מה-end times, כן, אנחנו יודעים, הולך להיות
בצורות, הולך להיות סופות, הולך להיות זה. אוקיי, bring it on, bitch. אוקיי, הנה איפה שמתחיל קצת לא מדע. הרעיון הפופולרי לקצץ את הפליטות שלנו לחצי בעוד 10 שנים נותן לנו סיכוי של 50% להישאר מתחת ל-1.5 מעלות. טווח השגיאה. טווח השגיאה הוא כזה. הנה מה-IPCC, אוקיי? ואנחנו תכף נדבר למה יש כאלה. אז אנחנו צריכים לקצץ בחצי עד בין 2030 ל-2050. היא החליטה שיש 10 שנים, כי בוא ניקח worst case scenario כמובן. אגב, worst case scenario הוא גם לא זה. worst case scenario הוא הרבה יותר קצר. worst case scenario הוא מדבר על פחות מ5 שנים, אבל בעיה של מודלים. אוקיי, אני רק אגיד, ה-IPCC, מי שלא יודע מה זה הדוח הזה שהם מוציאים אותו כל כמה שנים. יש כותרת כזו מצחיקה, זה ה-IPCC הוציא דוח שאנשים עדיין צריכים לקחת ברצינות את הדוח הקודם, כן? אז מה שהם עושים זה הם לוקחים אלפי מחקרים הם לא חוקרים בעצמם. זה בעצם סופר מטה-אנליסיס של כל המחקרים כמעט, פחות או יותר, לפחות האלה שהתפרסמו במקומות נחשבים, של 1,001 דברים שקשורים לאקלים, ולא רק זה, גם sustainability ועוד כל מיני דברים וטכנולוגיה, והם פשוט עושים איזשהו, מקפלצ'ים את זה ביחד, מוסיפים לזה קצת פוליטיקה, כי הנה מה שאנחנו צריכים לעשות, ויש שם, אין מה יקרה, אגב, ה-IPCC לא יודע מה יקרה, הם גם לא אומרים, הנה מה שיקרה, יש להם projections, זה projections, כן? זה אפילו לא forecast, זה projections של, הנה מה שיכול להיות אם ואנחנו תכף נדבר על האם ולמה באמת אני מגיע למצב של, אנחנו צריכים לקצץ בחצי בין 2030 ל-2050. ולמה דווקא 1.5 מעלות ולא 2 מעלות כמו שהיה לפני, או מעלה 1, או 3 מעלות כמו שהיה לפני. כן, פעם היה הרעיון, אנחנו חייבים להגביל את זה ל3 מעלות. לא מעלה 1 יותר מזה, אחר כך ירדנו 2, אוקיי? 2, לא מעלה 1 יותר מזה, עכשיו אנחנו ב1.5. אבל הסיבה טובה, זה בסדר, זה נכון, אנחנו צריכים להגביל את זה לבערך 1.5, כדאי לא לעבור את זה, אבל... ואגב, לא משנה מה נעשה, אנחנו נגיע לשם, גם אם אנחנו, זה לא, בתכלס בסופו של דבר נגיע לשם, לא משנה. 50% עשויים להיות מקובלים עליכם, אבל המספרים האלה אינם כוללים נקודות מפנה, שזה כאילו טיפינג פוינטס, לולאות משוב, והתחממות נוספת המוסתרת על ידי זיהום אוויר רעיל. לא נכון, לא נכון, לא נכון, לא נכון, לא נכון ולא נכון. כל המודלים היום, שלוקחים ברצינות, כן? כוללים את כל הדברים האלה. אין מודל שלא כולל טיפינג פוינט. אין מודל שלא כולל, האמת שכל הקטע של המודלים האלה זה לולאות משוב. מי שיודע משהו על משהו יכול להבין שאתה לא יכול להריץ שום מודל אם אין בה שם שום, כאילו, it won't work otherwise, אז זה סתם לעשות time series forecast, את זה אני יכול לעשות באקסל. אוקיי, לא משנה. התחממות המוסתרת על ידי זיהום אוויר רעיל, לא נכון, ההתחממות זה התחממות מקומית, כן? וזה גם כן לא נכון, המודלים שאנחנו משתמשים בהם, אלה שהם באמת חשובים, לא? יש מודלים שהם סתם פיקסה, יש מודלים רציניים, נקרא circulatory, כבר שכחתי את השם. ואלו מודלים שבעצם לוקחים, מפרקים את העולם לגריד כזה, ועושים הכל נקודתי, מתייחסים לכל מערכת קטנה כזו בתור איזשהו גריד, ואז משלבים את כולם ביחד, וכאילו כל אחד מהם זה מערכת סגורה, שיש לה איזשהו חילוף עם הסביבה, ואז אתה אומר, אוקיי, אז מה הסביבה? ואז אתה אומר, מה הסביבה של זה, ומה הסביבה של זה. אז בקיצור, לא נכון, לא נכון, לא נכון, לא נכון. באמת שלא נכון. חצי נכון על משהו, ותכף נדבר עליו. עכשיו יש היבטים של שוויון וצדק אקלימי. אני לא יודע מאיפה ההנפצה הזו הגיעה.
זה לא הנפצה, זה ההנחת מוצא שיקרה שינוי אקלימי, האנשים הראשונים שיפגעו ממנו זה האנשים שלא יהיה להם כסף לשלם על הפתרונות. הם גם אלה שגורמים לו הכי הרבה? אוקיי. הם גם מסתמכים על כך שהדור שלי ינק מאות מיליארדי טונות של CO2 מהאוויר בעזרת טכנולוגיות שבקושי קיימות. לא, הן לא בקושי קיימות, הן כבר קיימות. ה-IPCC בעצמם אומרים, סוף סוף לקח להם זמן, ואנחנו נדבר על פתרונות, ה-IPCC בעצמם אומרים, כן, אם אנחנו רוצים להגיע ליעד שלנו, אנחנו חייבים להפעיל את הפתרונות הטכנולוגיים האלה. ואני אדבר על הפתרונות הטכנולוגיים האלה, ואני דיברתי על הפתרונות הטכנולוגיים האלה, וכל המפגרים שחושבים שכן, מה שאני אעשה זה לפגוע בכלכלה, וזה מה שיעזור לכדור הארץ. אוקיי, בסדר, אלא אם כן אני יכול לפתור את זה בעזרת טכנולוגיה, אבל לא משנה. לא, חס וחלילה, כי שכחתי שקפיטליזם זה רע. למה אתה כל הזמן לוקח את זה למקום של אנשים שאכפת להם מהאקלים, הם בהכרח אנשים שמתנגדים לקפיטליזם? כי זה לא נכון. לא, לי אכפת מהאקלים, ואני אולטרה קפיטליסט. העניין הוא שכל אלה שהם אנטי-קפיטליזם, באופן פלאי הם כל הגרינס וכאלה. וזה stated, אני קראתי לא מזמן כתבה של, באחד השידורים של פקטואליה, ואיזה מישהי שמדברת על התחממות אקלים וזה, ואז היא מסיימת את הכתבה. אם לדעתכם הכתבה הזו קוראת tearing down the capitalist system, כן? ולהביא ולהקים ממשלה סוציאליסטית בינלאומית, אתם צודקים. וזה לא במקרה שכל השמאל הסוציאליסטי בראש הזה. למעט אולי הסינים. אני חושב שזו בעיה מאוד גדולה כשלוקחים בעיה שהיא בעיה כללית, שנוגעת לכולם, והופכים אותה למשהו פוליטי, כי זה לא אמור להיות פוליטי בשום צורה. כן, אבל הרבה אנשים עושים את זה, ולכן, והם הרבה מהם גם אנשים שעושים את ההיסטריה, זאת אומרת, ויש אנשים שקוראים להשעיה של הדמוקרטיה, כדי לפתור את הבעיה הזאת. אנחנו גם נדבר למה הם מדברים על זה. לא, זה לא בצחוק, מדברים על זה ברצינות. אוקיי. לא, זה מזכיר לי שפעם דיברתי עם מישהו באיזו אפליקציה, והוא פנה אליי בנקבה, אז אמרתי לו כזה, אתה יודע, רשום בפרופיל שלי שפונים אליי בלשון זכר, אז אמר לי, אני לא בקטע של הפוליטיקה הזאת. אני כזה... בסדר, אגב, זה... אני לא מערכת פוליטית. אם אתה לא רוצה לדבר איתי, אבל... אנחנו נשמור את זה לחלק השני, ואני מקווה שנגיע אליו בקרוב, אבל שוב, אמרתי, כאילו הבן אדם יכול להחליט להיות courteous ומנומס, ויכול להחליט לא להיות courteous ולא מנומס, לא, אבל זכורה לך... הנקודת מבט שמשהו שהוא לא פוליטי, אז הוא יהיה בעיניי, זה הכל. אז קודם כל, מאחר והפתרונות היחידים... אבל זה כן פוליטי. כן, מאחר והפתרונות היחידים הם פתרונות פוליטיים, ומאחר וזה כלי ניגוח פוליטי... אנחנו מנסים להפריע את הפוליטיקה מהמדע. כן, זה בלתי אפשרי, בייחוד כשאתה מדבר על זה שזה אמור, כאילו יש פוליסי שאמור לפתור בעיה כלשהי, ופוליסי נקבעת על ידי פוליסי מייקרס, ופוליסי מייקרס הם פוליטיקאים, אני אדבר על זה. בקיצור, כדי להגיע לסיכוי של 67% להישאר מתחת לעלייה של 1.5 מעלות, שוב, בין 2030 ל-2050, הסיכוי הטובים ביותר שנלטו אומר שנותר לנו 420 גיגה של פחמן. אוקיי, יש שוב, נותנים טווחים, זה לא, הם לא אומרים 421.32 ועוד כמה נקודות אחרי הדצימל. כן, יש טווחים.
היום הנתון הזה כבר נמוך מ-350 גיג. אנחנו לא לגמרי בטוחים, עובדים על המודלים. אנחנו עוד מעט נקבל מספרים יותר טובים. אוקיי. איך אתם מעיזים להעמיד פנים שאפשר לפתור את זה רק עם מסקרים כרגיל וכמה פתרונות טכניים? מה את מציעה, ממי? כאילו, עסקים לא כרגיל, נכון, קפיטליזם זה רע, ופתרונות טכניים, איך טכנולוגיה. זה איפה שהביא אותנו מזה מלכתחילה. לא, מה שהיא מבקשת זה פתרון בעצם רדיקלי, כלומר שינוי מדיניות כולל, ובשאלה מה זה אומר. ולכן, ופה נדלקים הנורות האדומות של אלה מאיתנו, שמרגישים שמנסים פה לעשות לנו פה איזה שינוי פוליטי. היא רוצה מהפכה, היא אומרת מהפכה. ככה היא מסיימת. אני חושב שיש בעיה מאוד מאוד גדולה. סליחה שקטעתי אותך. לא מתנצלים על כאלה דברים כאן, מה מילה? אנחנו ישראלים, אתה לא תכניס מילה אם אתה... זה יספר. אני מה זה שמח, אם תסתכל על השידורים הראשונים שלי עם ארד, שבהם אין ארד, ואז הוא למד. אני יכול לקחת את זכות הדיבור, אני פשוט אינטול אותה בכוח, והוא עושה את זה אחלה, הוא עושה את זה טוב. אתה תלמד, חמוד, אתה תלמד. אני פשוט חושב שיש בעיה מאוד גדולה עם מערכות פוליטיות שהן נטו מחולקות ל-us versus them, וכשיש בעיות מאוד גדולות, אז אי אפשר לפתור אותם, כי כל אחד עסוק בלהגיד, אני אבל קפיטליסט, אני סוציאליסט, אני ימני, אני שמאלני, ואז דברים שחייבים לפתור לא נפתרים. אגב, אני רק אגיד, הדברים כן נפתרים. זה בכלל משהו מוזר, כאילו אנשים אפילו לא מודעים לכמה שינויים יש היום בעולם. באמת, אנשים אין להם מושג. אחד הבעיות שמעלים עם המודלים זה כאילו, וכשקוראים את המחקרים, אז הם אומרים, כל זה בהינתן, כן? ואז אתה מסתכל על כל מה שזה יינתן. בהינתן שאין יותר, ש-power plants לא יעשו pre-combustion, carbon capture, זה לא pre-combustion, משהו אחר. וכל מיני כאלה דברים, ואז כאילו עובר 3-4 שנים, ואז מוצאים, אוקיי, אז מסתבר שעכשיו מה, 90% מהם כבר זה, אוקיי, טוב, אנחנו צריכים לשחרר את המודלים. יש הרבה בעיות, כאילו בעיות אמיתיות, יש דברים שקשה לנחש. אנחנו פתרנו ככה את החוק באוזון. בעזרת חקיקה משותפת של המון מדינות שהתגייסו יחד. תשמע, דמוקרטיה עובדת. אז זה נראה לך שדברים כמו שדמוקרטיה שלנו נראית עכשיו, כן? דברים תקועים, אבל בסופו של דבר זה כן יעבוד, כן? זה ככה, זה עובד הכי טוב מכל דבר אחר. אפילו שזה נראה לפעמים כאילו שזה בלגן. אנחנו יצאנו לבחירות פעם שנייה עכשיו, כי אנשים, סליחה, הליכוד והמפלגה של גנץ, אין באמת שום הבדל אידיאולוגי בין שתי הקבוצות האלה, אבל הם לא יכולים להקים יחד קואליציה, כי... מה עכשיו אתה מדבר לי כאן פייגלינית? יש הבדלים. אין באמת. לא, הנקודה שלי הייתה שזה נראה כאילו שזה בלגן גדול ולא עובד בזה, אבל זה כן עובד, זה עובד יותר טוב מכל דבר אחר. והרבה דמוקרטיה עובד בלי שאתה אפילו רואה שזה עובד, זאת אומרת, הדברים עובדים ברמת הקרקע, הם עובדים, כי כשדמוקרטיה מאפשרת לאנשים לפעול. אוקיי, בוא נמשיך. יאללה, כן. עם רמות הפליטות של ימינו, תקציב ה-CO2, אל תתחילו איתי אפילו, הנותר ייעלם כולו תוך פחות מ8.5 שנים. שוב, עם רמות הפליטות של ימינו, אוקיי, לא משנה. לא יהיו פתרונות או תוכניות שיוצגו בהתאם לא היו, כן? למספרים האלה כאן היום, מכיוון שהמספרים האלה לא נוחים מדי. הם לא נוחים מדי. את במפגש של ה-IPCC, שהוציא את המספרים האלה. מה לא נוח בהם? הנה המספרים. הם לא רק מפרסמים את זה בפאקינג עצמם, יא סתומה. הם גם באים כדי לדבר על זה.
ועל איך אפשר לפתור את זה. איך אפשר לפתור את זה? בהינתן הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה, מה כן צריך לפתור, מה אי אפשר לפתור, מה יותר חשוב לי. אייסיס יותר חשוב עכשיו מאשר התחממות גלובלית, נו מה לעשות, תאמיני או לא. ילדות יזידיות ברגע זה ממש, טוב, כבר לא, נאנסות. אולי שווה ללכת לשם קצת לפני, אל תדאגי. יש לנו עוד בין 2030 ל-2050, גם לא, כן? תלוי איזה מהאפקטים אתה רוצה למנוע. אתה מדבר על מתי ה-sea-level rise, ויש לך כל מיני מודלים. כן, עוד 100 שנה יהיה לנו, יעלה בין 6 סנטימטר למטר, זה הכי טוב. עוד 100 שנה, הים עלול לעלות בין 6 סנטימטר למטר. ידעתם? אוקיי, סבבה. אתם מאכזבים אותך. אבל הצעירים, אוקיי, כן, כל שאר שטופי המוח, מתחילים להבין את בגידתכם. עיניהם של כל הדורות הבאים צופים בכם. אתם, אם תבחרו לאכזב אותנו, אני אומרת, לעולם לא נסלח לכם. אוקיי. בסדר, נהיה מתים. לא ניתן לכם להסתדר עם זה, ממש כאן. ממש כאן, כרגע. זה המקום בו אנחנו מותחים את הקו. העולם מתעורר, שינוי מתרחש, בין אם תרצו או לא. לא שמתי לב. אוקיי, טוב. אגב, יש כאן כל מיני לינקים שגרטה אולי צריכה להיכנס לקרוא. היא יכולה גם לקרוא אגב את הדוח של ה-IPCC בעצמה. אני אמנם קראתי רק את התקצירים שלו, אני מודה, אבל אולי שווה בכל זאת. טוב, יאללה.